אז מה אנחנו מדברים עכשיו? אני לא מבין, כאילו, כשאתה אומר שסבל זה... אני רוצה להסביר לך משהו. אחד הסיבות שאין לך מוטיבציה לעשות דברים, זה בגלל שאתה פגשת בחיים שלך אנשים אכולי שנאה למציאות, ושהפשע הגדול ביותר זה שעל המצח שלהם כתוב פה מוכרים אהבה. האנשים האלה זה המורים הרוחניים, שאני לא אגיד שמות שלהם, זה המורים הרוחניים שאתה מכיר, הם אכולי שנאה, הם שונאים את המציאות, הם חושבים שהחיים האלה זה סבל, הם נלחמים בסבל, הם מלמדים איך להשתחרר מהסבל, הם נגד הסבל, הם שונאים את הסבל, והם מלמדים אותך שאלוהים זה רק אהבה, ושאלוהים זה לא סבל, ושאלוהים זה אין סבל. הם כל הזמן נגד הסבל, הם שונאים את הסבל, הם שונאים את החיים ומנסים להשתחרר מהם. אוקיי. זה הכל קשקשת. אני לעומת זאת מבין שהחיים האלה זה סבל יותר מה שהם מבינים, אבל אני בעד הסבל, כי לי יש לו בחירה. אני יכול לבחור, אני רוצה סבל או לא רוצה סבל. אני מנסה להסביר לך משהו מהותי על התפיסה שלך בחיים בכלל. שזה, אני מניח שעד היום היית צריך לראות את זה, בהבדל. אבל כל זה אתה בתוך המנגנון של הרצון. אז איך אתה יכול לקבל את הסבל באמת? רק אם אתה משתחרר מזה, רק אם אתה... לא, אם אתה משתחרר. אם אתה מצליח להסתכל על הרצון בחוץ, אתה יכול לרצות את הרצון. אוקיי, אבל בדיוק לרצות, זה נכון. הפתרון שאתה מדבר עליו זה הפתרון הסופי. אתה לא מדבר עכשיו על פתרון זמני של לקבל את הסבל, כי אני... כל עוד אני לא בסדר, לא התעוררתי, או שלא נקרא, כל עוד אני לא מבין את המציאות, זה יישאר ככה, שאני לא אוכל לקבל את הסבל או ליהנות מהסבל, או דבר שאתה לא קורא לזה. אוקיי. אתה מדבר עכשיו על משהו מוחלט, על פתרון מוחלט. אז מה השאלה? אני מנסה לך להסביר לך שהסיבה שאתה לא מתאקלם פה בכדור שלנו, אתה יכול להגיד שזה טוב. תגיד, הנה, הפכתי להיות רוחני, אני לא מתאקלם בחיים. איך אני יודע עד כמה אני רוחני? לפי כמה שאני מתאקלם, אם אני לא מתאקלם, סימן שאני לא רוחני, סימן שאני רוחני. אני אומר לך לא. בסוף אתה עדיין פה בכדור, אתה שמעת את הווידאו הספציפי על מורה רוחני מת מאושר? ככה קוראים לו. השיחה שהייתה ביום שישי, אתה שמעת אותה? לא. אוקיי, אז תקשיב לטוב טוב. אתה, אני אחזור עוד פעם, אתה, יש משהו שאתה נאחז בו. האחיזה הכי חזקה שלך, שמלמדים אותך אותם מורים רוחנים שלמדת עד היום, היא שסבל זה רע. עכשיו השאלה שלהם זה איך משתחררים ממנו. נכון או לא נכון? לא, אבל אמרו לי שאין רע בזה סבל. ואם יש, אז... אוי ואבוי, זה אשליה. לא, אבל אמרו שזה... אתה מתומך, אם אמרו לך שאין הזמן דיברו איתך, בשביל מה לדבר איתך? הם אמרו לך שבאמת האובייקטיבית אין. נכון? כן. אבל אמרו לך שלך יש. לא אמרו לך שלך אין, אמרו לך לך אין. שבאת למורה ואמרת לו, תקשיב, אני סובל, אומר לך אין לך סבל, ולך מפה לבלבל לי את המוח. אם עכשיו אתה נגיד בא לרופא, ואתה אומר לו, דוקטור, יש לי קרן על הראש, תרפא אותי, מה אומר לך, אין לך קרן, לך מפה לבלבל, אתה משוגע, לך. עכשיו, כשאתה באת לבקש עזרה, מה אמרו לך? אין לך סבל, אל תבלבל את המוח? או שאמרו, אנחנו נראה לך שאין לך סבל. כי כרגע אתה סובל מזה שאתה חושב שיש לך. אמרו שאתה לא סובל אף פעם, אבל אתה לא מבין את זה, אתה לא יודע את זה, יש איזושהי בורות. ואם אתה לא יודע את זה, אז אתה סובל. אבל זה לא אתה, אין אתה. כאילו, זה לא. אז למה הוא מדבר איתך? אתה תגיד לי, זה מספק אותך התשובות האלה? אז למה הוא מדבר איתך? מה זה קשקשת? אם הוא חושב שאני לא פה, בשביל מה הוא מדבר איתי? מה זה בלבול המוח? אם הוא חושב שאני לא סובל, בשביל מה הוא מדבר איתי? זה לא הוא מדבר. הוא מותר לי. לא הוא מדבר. לא. אז מה אתה רוצה? אני הולך לדבר עם הקיר. טוב, אז מה אתה רוצה? מה אתה רוצה לשאול? מה הנושא שאנחנו נוראים עליו בעצם? כאילו, אני לא יודע אם יש כל כך טעם לדבר על זה, אבל ספקות, כאילו, הבדלים בינך לבין מורים רוחניים אחרים. פשוט יש לי ספקות לגבי... בוא, לא נדבר על זה עכשיו. משהו מרגיש לי לא נכון מצד אחד, אני, לא בסדר מצד שני. מה מרגיש לך נכון אצלי? שאתה מאוד חכם, מאוד מדויק, וחידשת לי הרבה דברים, ואני גם מרגיש התקדמות. ולמה זה מרגיש לך נכון? אולי זה הכי לא נכון. אולי אתה צריך להגיע למישהו שהוא לא מדויק, בלי שכל, בלי זה, אולי אתה צריך ללכת לאבן שהיא תלמד אותך. נכון, כי אני באמת לא יודע. אוקיי, מה מרגיש לך לא נכון אצלי? עודף שכליות. הנה, זה מה שאמרתי. נכון.
אבל גם בזה עצמו אתה לא בטוח, כי אם היית בטוח שעודף שכליות זה לא טוב, אז היית אומר, אם עודף שכליות זה לא טוב, אז למה להתפתח? תישאר איך שאתה. אני יודע שהסיבה שלא התעסקתי בשכל, זה בגלל שהמורים הרוחניים אמרו שזה מעבר לשכל. אז אף פעם אפילו לא עשיתי את החקירה הזאת. לך לבית משוגעים. אם שכל זה רע, אז לך לבית משוגעים. תבחר צד. שכל זה טוב או רע. אם זה רע, תדבר עם ההבל. אני לא יודע. יש לה פה... אוקיי. אתה לא יודע? אז אל תגיד יתרון וחיסרון. תגיד, יש לי צדדים לפה, צדדים משם, אני לא בטוח אם הם נכונים בכלל. נכון. כי יכול להיות שהיתרון שאתה רואה בי הוא חיסרון, והחיסרון שאתה רואה בי הוא יתרון. נכון. מה? אני מסכים. בסדר, בסדר. לא, אבל אני מראה לך את הזיגזוג, את הזיגזוג שלהם. אני אומר לך שכל, רק שכל. אתה רוצה עם שכל? תדבר עם הכלום. משהו ייתן לך תשובה, תעשה. אתה רוצה עם שכל עד הסוף. אתה רוצה שכל עד הסוף. הם מזגזגים. כי אם עכשיו אני אגיד למורה, אני מדבר עם הקיר, הוא אגיד שאתה משוגע. אני לא משוגע, אבל אמרת שאין שכל זה טוב. אני לא אזלזל בך. אני אגיד, עד, אם הוא הלך עם האמת שלו עד הסוף, סבבה. כי לפעמים, ממה שאני רואה, מה עיקר מהות הספק שלך? מה עיקר מהות הספק שלך? או מה הספקות שלך? מה אתה רוצה שננסה לשחק? כשהולכים מתוך השכל, אוקיי? אז אתה כאילו מאמינים, אתה כאילו מאמין לסיפורים של השכל. ואז אתה לא ממש מסתכל על מי זה שבכלל רוצה לדעת. האם אתה מבין שמה שאתה אומר עכשיו זה השכל? אני מבין שאתה אומר את זה לפעמים. מה זה אני אומר את זה לפעמים? מי אומר את זה עכשיו את מה שאתה אומר? מי אומר עכשיו את מה שאתה אומר? האם שכל או השכל? השכל. אז תגיד לי, אתה חולה נפש? אתה אומר לי, מה שהשכל אומר לי זה סיפורים ואתה משתמש בו. תחליט. כן, אנחנו מדברים, מה אני יכול לעשות? מה האמת שלך בלב שלך, בלב שלך, בהכי עמוק שלך, שמה שהשכל אומר זה סיפורים או לא? כן. אז למה אתה מספר לי על זה? אבל אתה משקר את עצמך כי זה עצמו סיפור. זה עצמו סיפור, אז אתה לא נהיה לי עם עצמך. נכון. מה נכון? אין לי קביעות בשכל. מה? אתה סותר את עצמך, נכון. כי אם השכל זה, אם כל מה שהשכל אומר לי זה סיפורים, אז גם מה שאני אומר עכשיו זה סיפורים. נכון. מה נכון? אז מה האמת? לא יודע. אז תגיד שאתה לא יודע. אז מה אתה מספר לי עכשיו שהמורים אומרים שזה וזה? אז מה הם אומרים? זה לא אומר כלום, הם סותרים את עצמם. אולי זה הכיוון. איזה כיוון? כיוון לאיפה? לא לחקור, אלא... לא לחקור בתוך השכל, זאת אומרת, לנסות להבין מה המדעי, אלא לשאול מי רוצה לדעת. ואת זה איפה חוקרים? לא בתוך השכל, הספר חוקרים בתוך מה? בתוך החוויה? זה בשכל, זה סוג אחר של חקירה. ובחקירה שם איפה היא נעשית? בסדר, זה בשכל גם. אז מה, אז מה זה השתנה? כי זה שכל אחר? כן. והשכל האחר הזה זה לא סיפורים? אולי גם זה סיפורים? אני לא מבין, כאילו איזה רמת אינטליגנציה נמוכה הזאת? כאילו מה, אתה לא מבין שאם אתה בשכל אז זה תמיד סובייקטיבי וזה לא משנה איך תקרא לו, אם תקרא לו שכל פנימי, שכל חיצוני, ידיעה ישירה, ידיעה עקיפה, ידיעה זיבובית. אם זה סובייקטיבי, זה סובייקטיבי. זה לא נכון, כי בשכל השני אתה לא מאמין, אתה לא מאמין לסיפורים, אתה לא מאמין למחשבות שלך, וזה מה שאתה רואה. אתה לא הולך מתוך אמונה. אבל גם כשאתה לא מאמין זה אמונה, להגיד אני חושב שזה לא אמת, זה גם אמונה. להגיד אני חושב שזה... מה זאת אומרת? זה לא שאתה חושב את זה. תקשיב, אתה רואה פה קיר? כן. כן. אם אתה רוחני, אתה אומר לא, אני רואה פה אשליה של קיר, נכון? נכון? לא יודע, אתה לא מכיר את הרוחניות שאני הייתי. אז מה, כן. ומורה רוחני, מה רואה? הוא לא רואה את הקיר. הוא רואה אחד בקיר. וזה לא אשליה. אתה אומר, לא, הוא מרגיש את זה. גם הוא שהוא רואה קיר מרגיש את זה, הוא אומר, זה חולה נפש, זה ברח לבית משוגעים. גם הוא חושב שהוא לא התעורר. הפועל בניין, שהוא רואה מולו קיר, הוא אומר, זה לא התעורר. נראה לי הוא עוד ישן, הוא על סמים, אני צריך לעורר אותו. אז מה זה שונה? זה סובייקטיבי, וזה סובייקטיבי, מה זה שונה? למה אתה חושב שהחוויה של ההוא שרואה קיר היא פחות אמיתית מהחוויה של ההוא שלא רואה קיר? שרואה את אלוהים. מה אם זה? הוא רואה אחד והוא רואה משהו אחר. כי החיפוש הזה של הוודאות אבל הוא מתוך השכל. מי אמר לך לחפש ודאות? אני? אל תדבר עליי, אני דבר על מה שאתה יודע עד היום. על כל דרכים שאתה מכיר עד היום. יש לי צורך בוודאות. אני מסביר לך שאם בסוף התהליך אתה תגיע למצב שלא תראה את הקיר, תראה את האחד, אתה בדיוק באותו אמונה כמו בן אדם שרואה את הקיר. זה לא משנה, זה סובייקטיבי. עצם זה שקיימת אפשרות לראות את
קיר זה אומר שמה שאתה רואה זה סובייקטיבי. אוקיי. מה אוקיי? אתה מבין את זה? 100%, 90%, 30%, עוד דקה תגיד הפוך, תגיד אבל הם אמרו. אני מבין את ההיגיון. האם אתה מוכן לקחת אחריות על החיים שלך? כן. והאם אתה מבין שמעכשיו אתה צריך להתחיל לבדוק מה האמת? ועד הסוף מה האמת, לא מה מורים אמרו, מורים לא אמרו. עכשיו, אם יש לך ספק, אז אתה אומר, יש לי ספק. לא אכפת לך שמורים אמרו שיש, או מורים אמרו שאין, או שזה לא מעניין. מה האמת? ואם אתה לא יודע, תגיד, אני לא יודע, מה אכפת לך מה הם אמרו? האמת שכרגע יש לי ספק אם האמת שאתה מדבר עליה זאת האמת המוחלטת, או מה שבדנת מדבר? מה שאני מדבר עליה זאת לא האמת המוחלטת. אוקיי. אני אף פעם לא אמרתי שזאת האמת המוחלטת. אני אמרתי שאני מדבר על תהליך שיגרום לך להבין את האמת המוחלטת. Okay. אם אתה רוצה שאני אדבר עליך מה האמת המוחלטת, האמת המוחלטת היא דבר לא הגיוני, שהסברתי אותו הרבה פעמים. האמת המוחלטת היא לדוגמה שיש פה שולחן, שבו זמנית אין פה שולחן, שבו זמנית גם יש וגם אין, שבו זמנית רק יש ורק אין, שבו זמנית אין ויש, שבו זמנית אין הבדל, מה שאתה רוצה, תכניס פנימה. זה לא הגיוני, זאת האמת המוחלטת. אני, כל השיעורים, מדבר על דרכים להגיע להבנה הזאת. אוקיי. מה אצלהם מדברים בצורך העניין? אני לא יודע מה הם מדברים, מה הם מדברים על זה? הם מדברים על משהו שהוא לא הגיוני בעליל? זה תודעה, זה קיום תודעה. אז אני לדוגמה אומר לך שזה לא אמת מוחלטת. אוקיי. הם מדברים על משהו הגיוני, שהוא סובייקטיבי. אני מדבר על משהו שהוא מחוץ להיגיון בכלל, הוא לא סובייקטיבי. אין פה סובייקטיבי ואובייקטיבי, כי הכל נכנס והכל לא נכנס. אז מה הספק שלך? אני לא יודע, לפעמים אני מרגיש, אני לא יודע איך... אז בוא נוציא את זה, בוא נוציא אותו. למה? יש לך היגיון. יש לי מחשבות על לפעמים לחזור לבדנטה, לחזור כיוון הזה, יש לי מחשבות לפעמים שאתה גאון ואתה באמת יודע יותר טוב מהם, וכאילו זה... אז למה שלא תלך עד הסוף עם משהו? למה עזבת את הבדנטה? היית 4 שנים בבדנטה, נכון? נכון, כי לא התעוררתי שם. אז למה יש לך רצון לחזור לשם, אז זה? למה? כי מה לא עשית שם עדיין? לא יודע, משהו בטעם, לא יודע, משהו מרגיש לשם. מה, בשביל הכיף? לא. אז מה? למה אני הולך לשם? יש לי אמון מסוים, לא יודע. אמון? כן. אמון, יפה, אמון, אמון, אתה איש של אמונה. בני ישראל הלכו 40 שנה במדבר דרך שצריך לקחת 7 ימים, כי יש להם אמון, אמרו אמון, אמרו לפנות ימין, הפולים ימינה. יש להם אמון, 40 שנה, אנחנו עושים של שם. גם להיות איתך זה אמון, למה אני פה? כי אתה בודק. בסדר, אבל גם שם אני בודק. לא, כי שם אתה בדקת ולא עבד לך. אם תבדוק וזה לא עובד לך, אל תבוא יותר. בסדר, אני מבין גם למה זה לא עבד לי שם. למה זה לא עבד לך שם? כי לא הייתי רציני בבדיקה שלי, כי הם לא נתנו לי כלים לזה. ועכשיו אם תלך, הם נתנו לך כלים? לא, אבל אני חושב שיש לי יותר כלים. אז אם עכשיו, אז למה אתה צריך ללכת אליהם? אז תצא את הכלים לבד. בשביל מה צריך ללכת אליהם? מה עושים שם שאתה צריך להיות שם? תבין, אני חייב להסביר לך משהו. אני במקרה הכרת אותי על תקן של... על איזה תקן? של מורה רוחני במרכאות, אוקיי? אני אנטי תזה של המורים הרוחניים, אני בז להם. הם אחד הדברים הכי נחותים בעולם, בגללם יש סבל בעולם, הם שורש הסבל שיש בעולם. ובו זמנית אני גם חושב הפוך, אוקיי? אבל שתבין, אני לא מורה רוחני. אני לא שייך לקאט משוגעים הזאת, הם בעיניי חולי נפש, הם בעיניי אם אפשר להשפז אותם, נשפז אותם. אוקיי. אני לא רואה אותם במטר ולא רואה אותם במילימטר. עכשיו, הם אומרים שהם מבינו את מה שאני אומר, ואני אומר שהם לא הבינו את מה שאני אומר. אני לא מרחם עליהם, לא מסמפת אותם, אני הפוך מהם, אלוהים שלהם הוא נקניק, אלוהים שלי הוא אמיתי. אני הפוך מהם, עוד פעם, זה לא רק הפוך, זה לא רק הפוך, זה לא רק הפוך. זה לא... אני מנסה לעשות לך קונטרסט כדי שתבחר צד. אני רוצה שתבין שלא, שאני רוצה שתמיד צריך לבחר צד. אני רוצה לזעזע אותך שתגיע למצב שתיקח את כל הספרים וזרוק לפח. כל הספרים שלהם תזרוק לפח, חלס. כמו שאתה לא שומר עיתונים משלמים של סוף שבוע, תזרוק את כל הספרים שלהם לפח. בשימה נשמור את זה לזה לבית. יש להם מוח מעוות, שכל מעוות, שחצנות, טיפשות, פסיכיות. גם לי יש, אבל לי יש 100%. וגם את ההפך. לי זה לא נשמע טוב, דבר שאתה אומר. זה לא... יפה. אולי זה... זה לא שיווק. האם אתה מבין שאולי זאת האמת, אבל...
תגיד לי, אני לא מבין אותך, מה זה לא שיווק? מה אתה רוצה, את האמת או שאתה רוצה את הדאורים? מה אתה רוצה? אני רוצה את האמת, ובגלל זה אני נמצא פה... אני אשאל אותך שאלה, אתה רואה אותי, אני אשאל אותך שאלה, אתה רואה אותי, אתה חושב, איך אתה חושב שהיה לי יותר קל במרכאות? אם הייתי אומר, אם הייתי מכבד את כולם, או במצב של היום? אם הייתי אומר, כן, כולם, ויאללה, עם החבר'ה, אתה יודע, היו מזמינים אותי, תבוא וזה, והם היו מאמיצים אותי, הם משתחווים לי, כי הם יודעים שהם לא יודעים, והם היו מתים לשמוע מה אני מסביר להם את עצמם. הם היו מתים שאני אסביר להם את עצמם, שאני אסביר להם איך להסביר את עצמם לאחרים, הם לא מבינים את עצמם. אני אבל לא משחק את המשחק הזה, אני יכול לשחק את המשחק הזה, אבל אני בליגה מעל זה, אני לא בא ברמה שלהם. אני אומר, זאת האמת שלי, וגם כל העולם ישרף באש, זה לא משתנה, זה לא משנה. עכשיו יכול להיות שאני מחולה נפש, אבל אף על פי כן זה מה שאני אומר. אבל אני מנסה לגרום לך להטיל ספק בכל התפיסה הזאת שלהם. אז מה? אני לא נגד. אני לא מנסה שתאמין לי, אני מנסה שתלך לעמדה של הספק, שתבדוק מה הספק. אני מדבר על אלוהים אחר, אני מדבר על אלוהים שהוא גם טוב וגם רע, שהוא גם חכם. אתה לא יודע את זה? זה אפילו גורם לך לסבול. כן. זאת הסיבה. אתה יודע למה אתה סובל? בדיוק בגלל שאתה לא מקבל את זה. כי אלוהים הוא גם טוב וגם רע. ואתה לא מקבל את זה, לכן אתה סובל. איך אפשר לקבל את זה? אל תקבל את זה, תסבול. אבל תקשיב מה אמרתי, יש עוד פעם. אלוהים שלי הוא גם טוב וגם רע. הוא גם אכזרי וגם רחמן, הוא גם אוהב וגם שונא, גם חכם וגם טיפש, הכל. אוקיי? הוא משהו יוצא מן הכלל. עכשיו, אתה לא מוכן לקבל את זה, לא מוכן לקבל את זה שאלוהים הוא גם רע, לא מוכן לקבל את זה שיש רע בעולם, לא מוכן לקבל. נכון? נכון. ולכן אתה סובל מאוד. בדרגת הסובל, היית מדרג את עצמך ביותר סובלים? כן. זה בדיוק, האם אתה מבין שסובל פירושו מתנגד למציאות? כן. האם אתה מבין שאחת האמונות הכי חזקות שלך זה שהעולם הזה אמור להיות רק טוב? כן. האם אתה מבין שזה קשר ישיר משפיע על שאתה רק סובל? כן. למה אני גם מרגיש שזאת האמת? זאת האמת? אז תהיה מוכן לסבול למען האמת. איך יכול להיות שזאת האמת? אם כשאתה חושב את זה, אז אתה סובל, אז איך יכול להיות שזאת האמת? תראה, אם כשאתה חושב שהעולם אמורים לא לסבול בו, זה גורם לך לסבול, אז איך יכול להיות שזאת האמת? כי סבל שהוא אשליה למשל. נו. אם... זאת אומרת, אוקיי. נגיד שהחתול... אני רוצה... אתה יודע שאתה משקר בעוד משהו, נגיד לך במה. כי אתה אמרת שזה לא... עכשיו אמרת שזה מרגיש לך שזה לא האמת. וקודם כשאמרתי, אתה אמרת שזה מרגיש לך רע. אתה הבנת מה אמרת שם? קודם כשאמרתי לך שאלוהים הוא גם רע, אמרת שזה מרגיש לך רע. אחר כך אמרת שזה גורם לך לסבול, ושאתה חושב שזה לא אמת. כן. זאת אומרת, מה האמת? שאתה לא רוצה לחשוב את זה כי זה עושה לך רע, או אתה לא רוצה לחשוב את זה כי זה לא האמת? אני אומר לך, אם תהיה גבר אמיתי, או בן אדם אמיתי, או איש אמת, או מה שתרצה, ותגיד רק את האמת, אתה בסוף תראה שאלוהים, אם הוא טוב, אז הוא רע, ואם הוא לא טוב, אז הוא גם לא טוב. ואם אתה לא יודע אם הוא טוב או רע, אז אתה לא יודע אם הוא טוב או רע, אבל הוא לא יותר טוב מרע ולא יותר רע מטוב. וזה יעשה לך מאוד רע לקבל את זה שהמציאות היא גם רעה. אבל אם תצליח להסתכל לאמת בעיניים ולהבין שהמציאות היא גם רעה... מה זה רעה? כפשוטו. מה זה טובה? רעה זה אומר שיש התנגשות בין נכון, הרצון לבין ה... נכון, נכון, זה הכוונה. הכוונה היא שהמציאות מטרתה גם כדי לעשות רע, לא רק כדי לעשות טוב. המציאות הזאת זה גם טעות מאוד גדולה. אם אתה דרך להגיד... מישהו יש לו מטרה לעשות רע? כן. זה פשוט... ולמישהו יש מטרה לעשות טוב? לא יודע. גם אני לא יודע. תקשיב, אמרתי, אני לא אמרתי שהמציאות רע. אמרתי שאם אתה חושב שהיא טובה, אז היא גם רע. אמרתי שהיא רע. אמרתי, על כל פעם שתגיד לי אלוהים הוא רחמן, אני אגיד לך אלוהים הוא אכזר. תגיד לי אלוהים הוא טוב, אני אגיד לך אלוהים הוא רע. אם תגיד לי, אני לא יודע מה אלוהים, אני אגיד לך, אני לא יודע מה אלוהים. אני לא מתעקש על זה שאלוהים רע.
אני מתקש על זה שהוא לא יותר טוב מרע ולא יותר רע מטוב. כנראה שיש לי גם בעיה עם המונחים טוב ורע, כאילו כשמדברים על זה, לא. מה, אין שאתה מגדיר, אתה לא אכפת לי, אתה מגדיר את הלב כאהבה, אני אגדיר לך אותו כסינה. גם כסינה. גם רק כסינה. זה לא מעניין אותי הנושא של אהבה, זה לא, זה... אני כן מבין את זה שיש רצונות והמציאות מתנגשת עם הרצונות, יש נגיד רצונות אישיים והמציאות מתנגשת עם הרצונות האישיים וזה ככה. האם אתה מסוגל להבין שהעולם הזה קיים כדי להמלל אותך? שאלוהים ברא את הכל. אתה מדבר פה על סיבה, כאילו הסיבה היא לסבול. אני אעשה לך הפוך. האם אתה מסוגל לדמיין, לחוות, להרגיש שכל העולם הזה קיים רק כדי שיהיה לך טוב? אתה מסוגל לזדוד עם המחשבה הזאת? כן. יפה. עכשיו נהפוך אותה. האם אתה מסוגל לדמיין, לחוות, להרגיש כל המציאות הזאת קיימת רק כדי לעשות לך רע? את כל מה שקרה עד היום עשו כדי לעשות לך רע. הכל, כל מה שקורה בעולם... היה בפועל. מה? ככה היה בפועל באמת. מה היה בפועל? שכל הזמן רע. לא, אני אומר פעם. אוקיי. לא, אני אומר פעם. אם הייתי אומר לך, אתה יודע, אלוהים בשמיים רוצה לעשות לך טוב. אתה יודע למה נפלת? כי הוא רוצה לעשות לך טוב. וואלה, באמת. אתה יודע למה נפלת? כי הוא רוצה לעשות לך רע. הוא שונא אותך. עליך הוא שם עין, אמר זה, אני אתעלל בו. כל פעם שהוא יפה, אני אעשה לו הפוך. וכל פעם שאני אראה שהוא מתחיל להתייאש, אני אעשה לו משהו טוב. כדי שיהיה אופטימי, כדי שיהיה אפשר להרביץ לו עוד פעם. אתה מסוגל להבין את זה גם כן? לא. יפה. אתה רוצה לדעת מה האמת? כן. האמת היא ששניהם יכולים. והאמת היא אבסולוטית, שאין הבדל בין זה לזה. בהכי עליון אין הבדל בכלל. מה אתה אומר? אני חושב שאני מבין את זה. אתה רוצה להמשיך את השאלה שלך, או שאתה רוצה שנפתח את הנושא הזה? שאתה רוצה שנדבר על ההתלבטות שלך? מה אתה רוצה שנדבר? שנפתח את הנושא הזה. יש פה משהו עקרוני, יש פה משהו מהותי בסיפור, יש פה עניין של גישה מול גישה. יש פה בעיניי, לא יודע כמה אתה מכיר אותם, אותי אתה מכיר קצת. יש פה עניין מהותי בגישה. נכון, זה מה שמשגע אותי. למה לא יכול להיות שאני כמובן? תראה, האם אתה מכיר... רוב המורים שאתה מכיר הם רחבות. אם הם מדברים עליי, מה הם אומרים עליי? שאתה לא יודע, שאתה לא שומע. שמה אני לא יודע? למה? איך? לפי מה הם יודעים? לפי זה נגיד שאני קורא סליפה. לא, כי זה לא נכון, כי חלקם אומרים, הוא גם. למה הוא אומר שרק הוא? גם הוא. גם זה, אבל... לא, אבל לא אלה שאומרים את זה, הם הכי טיפשים. כי אם אני שם ואני אומר שהם לא שם, אז מישהו מאיתנו טועה. עכשיו אלה שאומרים שאני לא שם, למה אתה לא שם? כי הוא כועס. אבל גם אלוהים כועס, אז הוא לא אלוהים? גם אלוהים הורג אנשים כל בוקר, אז הוא לא אלוהים. תבין, אני מדבר על אלוהים אחר. מה שאתה אומר, הדברים שאתה מדבר עליהם לא תואמים לדברים... כאילו תואמים באחוז מסוים, ואז יש איזה משהו שלא מסתדר שם. מה לא מסתדר? העניין הזה, העניין הלוגי הזה, או לא יודע איך לקרוא לו, של ה-N ו-Y, של אין הבדל בין יש ו-N. בתורות האחרות לא מדברים על זה. זאת אומרת, מדברים על זה שהאמת היא סאצ'יטננדה, שקיום מודעות, הכל זה זה. יש דבר אחד וזה זה, קיום מודעות, ונגיד האובייקט תלוי בדבר הזה, האחד, אבל לא, לא לאפר. זאת אומרת, נגיד, A הוא B ו-B לא A, כאילו A... ומה אני בינך אומר? אתה אומר שלשניהם יש אותה דרגת של קיום. לא, ואתה הוא ייתן, ואני גם אומר שאין הבדל בסוף. כן. אוקיי, אז מה השאלה? אז מה לא מסתדר לך? אני לא במצב שאני יכול להבין את זה ואת זה, כי אני לא... אני חוקר עדיין, אז אני לא יכול לדעת. אני אסביר לך את שניהם. אתה רוצה להסביר לך את שניהם? כן. מה אתה חושב שהם אומרים? אני חושב שהם אומרים שיש מהות אחת שהיא תודעה וקיום ושיש... אנחנו עכשיו מנסים להבין מה הם אומרים, מנסים להבין מה אני אומר, מנסים להבין מה ההבדל. כן. ומה האמת, מנסים גם לבדוק. בסדר? או לכיוון. אוקיי, כן. אוקיי, מה הם אומרים? שמה? הם אומרים שיש מהות אחת שהיא אתה, שהיא תודעה סלש קיום. זה כאילו המהות שלה, זה לא תכונות שלה.